תארו לכם שיום אחד בישראל אף איש או אישה לא ידבקו יותר ב-HIV. אנחנו עדיין רחוקים משם מאוד, אבל זה בהחלט אפשרי. קוראים לי חן שמילו, ואני מנכ"ל הוועד למלחמה באיידס. לקראת יום האיידס העולמי, בואו נדבר קצת על עובדות ומספרים. בישראל חיים כיום למעלה מ-10,000 איש ואישה עם HIV. ב-2017 חלה עלייה של כ-6% במספר המתגלים החדשים לעומת השנה שקדמה לה. כ-70% מהישראלים מעולם לא נבדקו ל-HIV. אנחנו נפעל השנה להגדלת מספר הנבדקים במרכזי הבדיקות שלנו ונחזק את מערך ההסברה בתחום ה-HIV ומיניות בריאה, בעיקר בבתי ספר תיכוניים. על פי הסקר שלנו, 80% מהישראלים לא יסכימו לחיות בזוגיות עם אדם חי עם HIV, למרות שבטיפול טוב הוא כלל אינו מדבק. אנחנו בוועד נלחמים מדי יום באפליה. החברה בישראל חייבת להבין שהמלחמה ב-HIV חייבת לכלול את מיגור הסטיגמה כלפי אנשים החיים עם הנגיף. אני כאן היום כמנכ"ל הוועד למלחמה באיידס בזכות מחלקת המדינה האמריקאית ושגרירות ארצות הברית בישראל שבחרו בי להשתתף בתוכנית המפרי של פולברייט. תוכנית המפרי היא תוכנית למנהיגות בשירות הציבורי. ביחד אנחנו יכולים להפוך את ה-HIV להיסטוריה.